יש לכולם עכשיו אני יואו באתי להודות יואו באתי לדוד שלי תיסו כחול שלי עכשיו אני אעשה לו אני אסובב אותו יאללה בואו סופר אנדרי אנחנו ילדים בוגרים שאת יכולה לסמוך עלינו. הנה אני צודות שלי הם גם מגבילים את החופש שלהם, גם מזלזלים בה. הנה ג'ימי קוראים לו צים איך קוראים לך? אוקיי, מה? ליזה, רגע שלך, תעשי אני מוכנה לעשות ניסוי. בשבוע ימים אבטל את כל החוקים בבית הספר. חודש שיום? ואם זה יעבוד? סופר אנדרי! הוא תמיד דוד שלנו. סופר אנדרי. סופר עוד. עוד סיבובים? תראי את ליזה. ליזה, דון יתקות. סופר אנדרי. אני פה. יש לי פה צמות. היי ביי לכולם.